הולדת ליאור, מזל טוב! מה אתה רוצה? אפשר להגיד משהו? אנחנו לא רוצים? לא, תודה. יואב, תכבד את החניים. טוב, קודם כל, אין חגיגה. בלי עוגה. אין חגיגה. בלי עוגה. קודם כל, יואב בן 49. יואב כבר אצלנו 10 שנים, עד 120. הוא היה מתנדב אצלנו המון שנים. הוא היה מביא המון שבחים. היום הוא רק עוזר לי במשרד. אז באמת, יואב, המון מזל טוב. תמיד תחייך, תמיד תהיה אתה. שתמשיך לשמור על הכושר ועל הבריאות כמו שאתה משתדל. והכי חשוב, תבוא ותעזור לי ותהיה איתנו. ובוא תעמוד, תגיד כמה מילים. יעקב החתן מברך. אני רוצה להודות לתחנת לזה שתמכתם בי ולהורים, ושיהיה לכם כל טוב ושבוע טוב. אמן. אז יש פה עד 120 שנה. יש פה תעודת הוקרה ליואב אקרב, שהוא היה מתנדב אצלי המון שנים. תודה על הסיוע בכל הנדרש למש"ק מרכז העיר הרצליה. אז יואב, עוד תעודה לתלות אצלך במשרד. כמה תעודות יש לך כבר? יש לו... לא, זה אחרי זה, אז הוא חייב לעיניים. אז הוא חייב לעיניים, לשמור עליהם. בוא, תחזיק את התעודה, נעשה לך תמונה. תסתכל, יואב. כל הכבוד. כל הכבוד. עכשיו נביא להם את העוגה ותברך. תברך. יש לו ברכות שלו, כל ברכה שלו. סוכר. זהב. באמת, תן ברכה. בעזרת השם יחזרו כל החטופים. אמן. וחיילי צה"ל ישמרו על ארצנו. אמן. יהיו לכם שיואב שיהיה בריא, פעם ברח למצרים, נכון? מי יחזיר אותך? כן, ברחתי, עברתי את הגבול פעמיים. פעם אחת בפעם ב-16, לאן, לטאבה? ופעם אחת נכנסתי לטולכרם. ואז הוא בא להתנדב במשטרה. הייתי בטולכרם, בסיס צבאי של החמאס. אז יואב, שיהיה לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, כושר, נחתוך את העוגה ונשחרר את מגע במשימות שלהם. הנה, יש גם בורקסים. יש גם בורקסים למי שרוצה, הכל כשר. הנה צדיק.